שלום! שלום! הכביסה שלך מוכנה, תבוא תיקח, תהיה בריא. שלום! שלום, הכביסה... אוי! היה כפרה לכם, אתם פה! איזה יופי, למה לא אמרתם? הייתי מכינה משהו! וואי, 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 וואי! בדיוק אני מחפשת את שלום בוטל, אם תראו אותו, תגידו לו שהכביסה שלו מוכנה. כיבסתי לו. הוא בן 112, כבר לא שומע, מה לעשות? איך תזהו אותו? כולם מכירים אותו בעין כרם פה. מסתובב תמיד עם צלחת מפירות שנשתבחה בהם ארץ ישראל. מחלק לכל האורחים שבאים לכאן. איי, שלום! קדימה תיקח. אני מחבש את כל הכביסה המלוכלכת של עין כרם. את כולם אני מכירה פה. הנה, תסתכלו. בבקשה. אלה הבגדים של אבו יוניס. היה פה ב-1948, עזב את הבית, ואני שומרת לו על הדברים יותר מ-70 שנה. הוא בלב שלו חושב שהוא יחזור, גם לבגדים וגם לבית. הנה, זה פה אני שומרת. זאת הגלימה של הנזירה, מרים, מהכנסייה של יוחנן. היא כל שבוע אומרת לי, סוליקה, לחפש. סוליקה, לחפש. אמרתי לה בשבוע שעבר, לא, אני רוצה עוד פעם. אני יכולה להתווכח איתה. אני שומרת לה זכות אמהות. סבתא שלה, כשעלינו לארץ ממרוקו, הביאו אותנו כאן במסעית. אמרו לנו, תרדו, זה הבית שלכם, יאללה, קדימה. אמרנו להם, איזה בית? מה בית? אמרתם ירושלים? אמרו, כן, פה, זה נחשב ירושלים. לא, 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 סליחה. עד שאנחנו לא רואים בעיניים שלנו את החומה של ירושלים, לא יורדים. וואו, וואו, אמרו לנו, זה הבית שלכם? תרדו. התחלנו שם צעקות ורקיעות ברגליים בתוך המסעית. אל תשאלו איזה צעקות שהיה שם. עד שפתאום נכנסה הסבתא שלה. מה זה נזירה? גבוהה ככה, אישה רק כמו סרגל, שיער לונדינה כזה, מסתכלת עלינו ככה עם העין, עושה, אתם לא מתביישים? מה זה? אתם לא מתביישים? החיילים שלכם נלחמו כדי לבוא שאתם תגורו כאן, ואתם ככה עושים בלגן? מתפנקים לכם? אל תשאלו, באותו רגע כולנו ירדנו בושה, ועד היום אנחנו גרים כאן, בזכות סבתא שלה. ואתם מה? יושבים בבית? בבית? מחכים שתבוא איזה נזירה ותוציא אתכם מהבית לבקר בעין כרם? יאללה, יאללה, קדימה! קדימה תצאו! כולם פה מחכים לכם. תפגשו את שלום בוטל ואת אבו יוניס ואת הנזירה מרים ועוד דמויות ועוד דמויות שכאן בעין כרם. וגם אותי. אז יאללה, אני מחכה לכם. סוליקה מרציאנו, כפרה עליכם. להתראות! שלום! שלום! רטיסבון, יאללה, הכביסה מוכנה, קדימה, בוא תיקח. רחל, אלגרה, הטוריסטים הגיעו, יש קבוצה, בואי.